יוסף חדד, תושב נצרת, בוקר טוב לך. יש לומר נצרת. ועדת השמות קבעה שיש לומר נצרת. אין מילה כזו נצרת. באנגלית, כן, נזרת, אבל בעברית נצרת. יש לומר נצרת. איך התושבים? או שנסרי. כן, או שנסרה. סבבה. ערב פתיחת מושב הקיץ של הכנסת ועל רקע השיח על הדחתה של חברת הכנסת חנין זועבי, אתה פרסמת פוסט אמיץ, אפשר להגיד שבו אתה קורא להדחתם של כל חברי הרשימה המשותפת. נכון. למה? משום שחברי הרשימה המשותפת בעצם עסוקים במאבקם מחוץ לשיח של הציבור הערבי-ישראלי, ולא באמת מתעסקים בעיקר, וזה המגזר הערבי-הישראלי. אני חושב שהגענו למצב שגם אם הקול הוא קול שקט, אבל הבועה הזאת בסוף של דבר עומדת להתפוצץ. והציבור במגזר הערבי הגיע למקום שאומר, אתם לא מטפלים בנו. אנחנו שומעים יותר מדי צעקות כלפי חוץ, מה קורה כלפי פנים. אנחנו לא שומעים את זה בכלל. ואני חושב שמהמקום הזה הגיע הזמן שנטפל בבעיות של המגזר הערבי בתוך החברה הישראלית. להתייחס בפוסט גם לזה שחברי הכנסת הערבים, על פי דעתך, ואתה לא לבד, עסוקים בהפרדה במקום בחיבור. אתה מעוניין שערביי ישראל יתחברו באופן מלא למציאות הישראלית. אין ספק. אני חושב שאחד הדברים שהכי חשובים הוא חיבור המגזר הערבי לחברה הישראלית. הדבר רק יתרום למגזר הערבי, ואני חושב שמעבר לזה שהוא יתרום, זה יקדם את החברה הערבית הישראלית מכל הבחינות. והגישה שלי אומרת, תראו, בואו נדע על האמת. בשלב זה, לבוא עכשיו ולהגיד, למרות שאני בעד גיוס ולהתגייס לצה"ל, בשלב זה נראה כצעד כרגע רחוק. כן. אבל בוא נחשוב שנייה. אבל להתגייס לצה"ל שיש כל כך הרבה נשק מסתובב חופשי. אנחנו, קודם כל זה עוד... יש כבר צבא. קודם כל זה עוד דבר מאוד חשוב שתכף אני אגע בו ואני אדבר עליו. אבל הפתרון שאני חושב שהוא הכי ריאלי כרגע, הוא נושא השירות הלאומי. בסופו של דבר השירות הלאומי הוא גם תרומה למדינה והוא גם תרומה לקהילה. כן. אז ביחד שאתה מחבר דבר כזה, אני חושב שאנחנו יכולים להגיע למקום אוקיי, הנה, המגזר הערבי תורם למדינת ישראל, זה מחבר גם, כן? ותורם גם לעצמו. זה בהחלט צעד מבורך, ואני חושב שאנחנו, זה הכיוון שאנחנו צריכים ללכת עליו. חשבת בעצמך להיכנס לפוליטיקה? תראה, קודם כל היו מחשבות, ויש היו גם דיבורים, גם עם מפלגות מהסקטור הימני. החלטתי בסופו של דבר להתרכז בעשייה הציבורית, ולכן הקמתי עמותה ממש עכשיו בשלבים הראשונים שלה, שנקראת ביחד עריבים זה לזה, שמטרת העמותה היא לעסוק בכל דבר שהרשימה המשותפת לא עוסקת. וזה באמת... למשל, תן דוגמה, 5 דברים. ניתן לך 5 דברים בדיוק. קודם כל, אנחנו נתעסק, כמו שאמרתי, בנושא גיוס השירות הלאומי. זה מאוד חשוב. יש לומר שאתה שירת בצה"ל. נכון. ונפצעת בלבנון. אמת. פציעה קשה. נכון. משם הצלקת? משם הצלקת. וואלה. אז אני אגיד לך משהו שגם אישית קשור אליי. הרבה מהמגזר הערבי באים ואומרים, אנחנו, בשביל מה לתרום? הרי בסוף אנחנו נשארים בעיני המגזר היהודי כנחותים, ולעולם באמת לא ייתנו לנו שוויון, ואני מקבל חלק מההודעות האלו כרגע. ואני אומר להם שאני לא מרגיש ככה. הם לא מבינים כמה המגזר היהודי כמה לשותפות. אני חושב שהם ייכנסו... אבל שותפות אמיתית. אני חושב שהם ייכנסו לדף הרשמי שלי, וילכו לפוסט, כל הפוסטים, ויראו את התגובות שאני מקבל שם. מיהודים, זה משהו לא נורמלי. אני רוצה ברשותכם לחזור איזה תגובות אתה מקבל מהצד השני? ברשותך, אני אגיע לזה, רק חשוב לי מאוד לגעת במה העמותה עומדת לעסוק. מה אנחנו הולכים לעשות, מה שבאמת הרשימה המשותפת לא עושה. אז חוץ מבאמת לגייס בעצם לקרב את החברה הערבית הישראלית לחברה הישראלית היהודית, אחד מהדברים הם לטפל בנושאים הבוערים. למשל, רק לפני מספר דקות אמרת, יש נשק חופשי. משנת 2000, ואני מצטט את חבר הכנסת אחמד טיבי, כן? משנת 2000 נהרגו, ועד היום, נהרגו יותר מ-1,100 אזרחים ערבים ישראלים מנשק לא חוקי.
יותר מ-1,100 ערבים ישראלים מנשק לא חוקי. זה משהו שהוא בלתי נסבל. אתה שומע מישהו מדבר על זה, הם צועקים עכשיו על 1,001 דברים, לא מטפלים בנושא הזה. בואו נלך אתכם לעוד נושא. אנחנו מדברים על נושא התעסוקה. נושא התעסוקה במגזר הערבי הוא אחד מהדברים שבאמת קרובים לליבי. דוגמה פשוטה, אין אכיפה לגבי שכר המינימום. בכל נושא תשלומים סוציאליים, החל מפנסיה ועוד, אחוז הנשים שעובדות במגזר הערבי סביב ה-30%. אחוז הנשים במגזר היהודי עולה מעל 80%. דוגמה נוספת, בוא נדבר על הפשע. יותר מ-45% מהפשע שמתקיים במדינת ישראל הוא בתוך המגזר הערבי הישראלי. ביחס לאוכלוסייה זה המון. זה המון. איך מקבלים במגזר? אנחנו פשוט זמננו... אני יודע, הנושא האחרון שכן אני רוצה, אני יודע, זה הנושא אלימות נגד הנשים במגזר הערבי על רקע כבוד המשפחה. ב-6-7 שנים האחרונות יותר מ-106 נשים קיפחו את חייהם, ושימו לב לנתון הזה, כן? משום חוץ מהיחס בין המגזר היהודי למגזר הערבי, אמרת על רקע כבוד המשפחה. זה פשוט מעניק לגיטימציה לדבר הזה. אתה אמרת, אבל כן, רצח בתוך המשפחה. רצח בתוך המשפחה. אז אתה מבין, וזה הנושאים שבסופו של דבר העמותה צריכה לטפל בהם, וחייבת לטפל בהם. שנשים ערביות יעשו יותר ממוגרפיות וגברים ערבים יפסיקו לעשן. אלה שני דברים שבהחלט יכולים לשפר את מצב הבריאות, ואף אחד לא מטפל בזה. נכון, לגמרי. האוכלוסייה הערבית בישראל היא האוכלוסייה המעשנת ביותר בעולם. נכון. אנחנו חייבים לעצור, רק תגיד במילה איזה תגובות אתה מקבל מהערבים ישראלים? אז התגובות הגלויות הן תגובות ש... להרוג אותך? לא להרוג אותי, אבל הכל הוא קול שונה. יש פה שינוי מחשבתי של 180 מעלות. אז התגובות הן לא פשוטות, וזה בסדר, אני מקבל את זה ואני מבין את זה בכל זאת. זה שינוי שלא נשמע, אבל, וזה המסר שחשוב לי להעביר, התגובות גם... תראה, התגובות הסמויות, אין בעיה, התגובות הסמויות, השקטות שמגיעות אליי, אל הפרטי, אומרים, הגיע הזמן לשמוע את הקול הזה, וזה מה שמחזק אותי, ביחד עם התמיכה של המגזר היהודי, שאני מאוד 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 מעריך את זה. יוסף חדד, נשמע ממך עוד גדולות ונצורות, אני מאוד מקווה הרבה בהצלחה. תודה רבה. שאתה תהיה הנחשון שמאחד בין המגזרים. שיהיה בוקר טוב לכולם. תודה רבה. פרופסור פרידמן. כן.